שלום, שלום. מהפקולטה למדעי הבריאות והמכון הלאומי לביוטכנולוגיה, שניהם באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. נכון. אז מה הקשר בין מערכת החיסון למחלות שאנחנו כולנו מכירים כמחלות פנימיות של הגוף, כמו אלצהיימר, פרקינסון? כן. קודם כל צריך להבין שמערכת החיסון משתלבת במוח כבר בשלבים התפתחותיים ראשונים של העובר. כבר עם התפתחות המוח, תאים של מערכת החיסון נכנסים למוח ומתערבים בצורה ובדרך שמערכת העצבים נבנית. נבנית ואחר כך אחר מכן נוסחת לתפקד כרשת עצבית, ולמעשה התאים האלה שנכנסים למוח חיים איתנו למשך כל החיים, ומשפיעים על תפקוד התאים של מערכת העצבים המרכזית בצורה קבועה. למעשה, גם לאחר מכן, אחרי הלידה, יש המשך אינטראקציה בין שתי המערכות האלה, למעשה, לכל אורך הדרך. כאשר מה שמעניין הוא ששתי המערכות האלה, גם מערכת העצבים וגם מערכת החיסון, יכולות להשפיע אחת על השנייה, ולמעשה להשפיע מאוד על אופן התפקוד של המערכות. עד כמה שזה נשמע מוזר, מערכת החיסון יכולה להשפיע על תהליכים קוגניטיביים של המוח. כלומר, תהליכים שבהם אנחנו מבצעים תהליכי חשיבה וזיכרון. אני מוכרח לבקש דוגמה לדבר הזה. אנחנו, הדוגמה הטובה שממחישה את העניין הזה בצורה טובה מאוד, האמת היא קפואה בנוכחות של תאי גזע, אוקיי, שקיימים במוח, נמצאים באזורים של למידה וזיכרון, התאים אלה נמצאים באזור שנקרא היפוקמפוס, זה אזור במוח שעוסק בלמידה וזיכרון. אנחנו יודעים היום, להבדיל ממה שהבנו בעבר, זה שיש תאי גזע במוח כל הזמן, באדם הבוגר, תאי גזע שמתמיינים כל הזמן לתאים של מערכת העצבים המרכזית, לתאים שמשתלבים במערך הלמידה וזיכרון. בניגוד להסברה המקובלת שהמוח לא מתחדש. בניגוד לסברה המקובלת, בהחלט. אז אנחנו יודעים, התאים האלה כמובן נמצאים באזורים מאוד מסוימים במוח, הם משתלבים בתהליכים מאוד מסוימים, אבל זה תהליך שנמשך בעצם לאורך כל החיים. זה כמובן התפתחות או תובנה מדעית די מרעישה למעשה, כי זה אומר שיש לנו תאי גזע שנמצאים במוח, ואיתן לראות שאפשר לקבל עלייה במספר התאים האלה, אפשר גם לקבל ירידה במספר התאים האלה. גם ברמה של לעכב תהליכים כמו אלצהיימר? בהחלט, בהחלט, בהחלט. אין ספק שזה גם כן היום יעד תרפויטי או יעד קליני מאוד ברור. אם אנחנו נוכל להתערב באופן שבו מספר התאים מתחדש ומתמיין לתאים נורמליים באותו אזור שהזכרתי קודם בהיפוקמפוס, נוכל להגיע למצב שנוכל לשפר תפקודים קוגניטיביים מאוד מסוימים. עכשיו אני רוצה ברשותך להתייחס גם לערוץ נוסף שהוא מאוד חשוב, וזה הערוץ שבו מערכת העצבים בעצם משפיעה על מערכת החיסון. ובערוץ ההפוך הזה אנחנו רואים ש מערכת העצבים יכולה להביא לכך שתפקוד מערכת החיסון יהיה תקין או לא תקין, ולצורך העניין להתייחס למערכת של סטרס או סטרס ממושך או מערכת של חרדה, שאנחנו מזהים באופן ברור שתפקודי מערכת החיסון נחלשים בצורה מאוד משמעותית. וזאת נקודה שמאוד מעניינת אותנו, ואני חושב שהיא צריכה גם מאוד לעניין בציבור, משום שבמקרה הזה אנחנו מדברים על סטרס, לא סטרס קיצוני, אלא סטרס כרוני, יכול להיות סטרס לא משמעותי בעוצמתו, אבל סטרס כרוני שנמשך לתקופה ארוכה, סטרס שאנחנו יכולים לחוות לפעמים בשירות הצבאי, סטרס שאנחנו יכולים לחוות במגורים באזור מסוכן, סטרס שאפשר לחוות בעבודה מאוד מאתגרת וכולי, ואנחנו לא נותנים את דעתנו להשפעה של רמת הסטרס הזו על מערכת החיסון. עכשיו, כמובן הסטרס... אני חושב שזה דבר ידוע, שאנשים שהם במצב של מתח מתמשך, לחץ, חרדה, הם מתקשים יותר להתמודד עם מחלות, אפילו עם זיהומים פשוטים,
אבל בעצם אתם מסתכלים פה על המנגנון המולקולרי של זה בפעם הראשונה. נכון, בהחלט. אנחנו מסתכלים בעצם מה קורה למערכת החיסון ברמה המולקולרית, ואנחנו מזהים מנגנונים שמשבשים את התפקוד של מערכת החיסון בצורה כזו שהם למעשה הופכים את האנשים להרבה יותר מועדים לפיתוח של מחלות כרוניות. מחלות כרוניות יכולות להיות מחלות אוטואימוניות, הן יכולות להיות מחלות סרטן, הן אגב יכולות להיות גם מחלות פסיכיאטריות, למיני מחלות של דיכאון וסכיזופרניה וכו'. כך שלמרכז העניין בהחלט עומדת מערכת חיסונית שמתפקדת בצורה טובה, מבוקרת בצורה טובה, ואם יש שיבוש במהלך הזה, הרי שאנחנו הופכים להיות רגישים למספר המחלות, והדבר באמת לא נעים בסיטואציה הזו זה שהמחלות האלה הן כולן מחלות כרוניות, מחלות שמרגע שהן הופיעו קשה מאוד להיפטר מהן. למעשה בהקשר הזה אנחנו אפילו מנסים לחשוב על פיתוח של מבחן רפואי, זאת אומרת תפקוד המערכת החיסונית שלהם. אז למעשה יהיה לאנשים איזשהו סוג של אינדקס חרדה ברמה שבו, שלה זה משפיע על מערכת החיסון. אבל למעשה זה דבר שיוכל להביא אולי למניעה של המון המון מחלות שנחשבות למספר אחד מבחינת השפעה לחיי אדם ואיכות חיי אדם. אני מניח שאם זה יצליח זה לא רק יחסוך הרבה חיים וישפר את החיים של חולים רבים, זה גם עשוי לחסוך הרבה מאוד כסף למערכת הבריאות שמוציאה היום על טיפול בדברים שאולי אפשר היה למנוע. בהחלט, ובדיוק לכך אנחנו מכוונים. הפרופסור אלון מונסונגו, כן. אוניברסיטת בן גוריון, נאלץ להסתפק בדברים האלה, להישאר עם טעם של עוד. תודה.